contemporánea. El chido pase de Nemevenia. זמן טוב לבקש מכם. אם אתם מדברים עלינו... לא, כן. אם אתם מדברים, ספרים, משמיעים וזה, אז השם שלנו זה נמרי נייר. יש איזו נטייה כזאת להכניס שם היי באמצע, נמרי הנייר. כאילו היינו סדרת אנימה. לא שיש לנו בעיה עם סדרת אנימה. לא כללי, אבל נמרי נייר, כמו בשיר. תנגנו את השיר בראש. Thank you.